another one. בואן הנזרי, הגזמת. היה לה קוסר, זה מה שאני יודע. אתה רק מכניס אצבע אחת ומשתגע. לזיין אותה זה כמו ללכת בשדה מוקשים. אם עושים את זה מהר מדי מתפוצצים. סיפרתי לכם כבר על אחת קוראים לה נועם. הייתה עם כל גבר מקוסמו ועד שוהם. היא גידלה תינוק בבטן שלא היה שלה. הלידה הייתה קלה, פוסי ידעה את העבודה. איפה הימים? איפה הימים? הייתי מזיין בנות כמו אלוהים. איפה הימים? איפה הימים? הייתי מזיין בנות כמו אלוהים. משתבח שמו. זיין אותם מקדימה, זיין אותם מאחורה. תראה לה מאיפה משתין הדק, עד שתתעורר ותבין שזה היה רק שיתוק שינה. שיתוק שינה, כן, שיתוק שינה, כן, שיתוק שינה. זה היה רק שיתוק שינה. מרגיש בתול, אימצתי חתול. לא הולך בארץ, לא הולך בחול. הייתי בדיכאון בגלל ההיבריס. עוד יגיע היום שהזיין כמו טיגריס. נמאס מהצורך להרשים את הבנות. בינתיים החתול לא לי את הבעונות. וכל החברים מזמן כבר התקדנו. 100 שקלים על מתנה לתינוק שהזדיינו. אני שליח מזדיין עובד בלי מטרה, והם כל אחד מרוויח כמו מן עם ממטרה. ככה זה שאתה מכור לכדורים. חלפתי כבר 10 פסיכיאטרים שונים. כל זה לא היה קורה אם לא אותה בחורה שעשתה לי נזק לפני 12 שנה. לאכול נכון זה לא קל כמו ללמוד פסנתר. עליתי 10 קילוגרם, גדל להיות סנטר. איפה הימים? איפה הימים? הייתי מזיין בנות כמו אלוהים. איפה הימים? איפה הימים? הייתי מזיין בנות כמו אלוהים. זיין אותם מקדימה, זיין אותם מאחורה. תראה למה איפה משתין הדק, עד שתתעורר ותבין שזה היה רק שיתוק שינה. זה היה שיתוק שינה, שיתוק שינה, שיתוק שינה, שיתוק שינה, שיתוק שינה. זה היה רק שיתוק שינה. קדם